בכל אירוע טרור, כמו שקרה בשבוע שעבר בבריסל, עם החייל שהוציא להורג מחבל בדם קר, הנייד שלנו לא מפסיק לרטוט. עוד ועוד פושים של אתרי חדשות מעבירים לנו עוד ועוד פרטים על המקרה, רצוי עם סרטונים שמראים כמה שיותר אלימות. הפיד של הפייסבוק גם הוא מלא בדיווחים האלה. גם אם אנחנו לא רוצות ולא רוצים לראות את הפרטים הפלסטיים, אין כמעט דרך לחמוק מהם. הפורנוגרפיה של האלימות הופכת לחלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. מחקרים מוכיחים שחשיפה מוגברת לאירועי טרור, גם דרך התקשורת יכולה ליצור פוסט-טראומה. האלימות הזו חורטת לנו בתוך הנפש, ומשפיעה על איך שאנחנו מסתכלות ומסתכלים על העולם. אנחנו שונאים יותר, אמפתיים פחות, ומשתמשים בהרבה יותר כוח. הדהוד האלימות בכל אמצעי התקשורת הסובבים אותנו הוא אבן היסוד של חברה פטריארכלית. האלימות מייצרת מודל אחד ויחיד של גבריות, כזו שמושתתת על גברים שנאבקים אחד נגד השני ומגנים על אנשים בסביבתם מפני גברים אחרים. התוצאה? גברים שמחונכים להשתמש בכוח כדי להשיג שליטה, בעבודה, בסביבה שלהם וגם כלפי נשים. מין הוא יסוד החיים והוא יצא והתפרץ כמעט תמיד. אם הסביבה היא כוחנית ואלימה, הוא יתפרץ בצורה של כוח, במטרה להפעיל כוח ובלי לראות את הצד השני ויוביל לאונס. אם מין יתקיים בסביבה שוויונית, הוא יצא בצורה של הדדיות. חברה שבה גופי תקשורת מנחיכים אלימות באופן כל כך אינרנטי, היא חברה שמטשטשת את הגבולות בין מין ברצון לבין כפייה מינית, שזו בעצם תרבות האונס.